סיפור שלי הוא סיפור של החברה, לא רק של ציון. הייתה לי סבתא שהייתה אומרת כל הזמן, ירוסלם. ירוס זה משהו מיוחד, עלם זה עולם. היא הייתה מתארת על ירושלים, מרכז של העולם. הייתה פותחת את הידיים שלה כלפי השמיים, הייתה אומרת, ירוסלם דהנה, מה שלום ירוסלם? ואז היא מתפללת באופן ישיר לבורא עולם, היא אומרת, אנחנו רוצים להגיע לבית. בגיל 12 אתה מחליט ללכת לירוסלם, אתה אפילו לא יודע כמה זמן זה ייקח. ואז התארגנו קבוצה של בני דודים, חברים, ואמרנו, אנחנו הולכים לירוסלם. חשבנו אולי תוך 3-4 ימים אנחנו מגיעים. מסתבר זה לא כך. לקח לנו 2.5 ברגל. אתה רואה את האורות של ירושלים. היינו הולכים בלילה, אנחנו מרגישים יש אור שמלווה אותנו. מישהו אומר לנו, אוקיי, תמשיכו. מי שרצה להגיע לירוסלם, שילם מחיר כבד. אנשים שנולדו פה לא יכולים להבין מה קהילה מרגישה. הרגשנו שאנחנו אורחים שם. הבית שלנו פה. כאשר עזרא ונחמיה חזרו מגלות, מה עשו? ברית עם בורא עולם. אספו את העם. מי ששמר מאז עזרא ונחמיה זה קהילת יהודי אתיופיה בלבד. למה קהילת יהודי אתיופיה דווקא בחרה בארמון הנציב? מי הטיילת? להשקיף לכיוון הכותל המערבי. גם פה מסופר שאברהם אבינו עקד את יצחק, בנו, מי שם השקיף מול הר הבית. אז זה היה חלום של יהודי אתיופיה, מי שם שישקיפו מול הר הבית, מול בית המקדש. הדור הבא, שהוא יבין מאיזה שורשים אנחנו מגיעים, איזה מורשת עשירה היה לנו. צריך לשמור אותו, צריך להראות את זה לחברה כולה. הכל נמצא בירושלים. הכל התחיל בירושלים, הכל הסתיים בירושלים. למרות התקופה הקשה שאנחנו עוברים, שהשנה לא נקיים את החג הסיגד בהמוננו, זה מאוד חשוב. ובעזרת השם, שהתפילות יתקבלו, שנזכה לבנייתו של בית המקדש השלישי, שכולנו נהיה מאוחדים.